נחשב לאחד מהזמרים המצליחים ביותר בהיסטוריה של המוזיקה היהודית. ברודוויי, חזן, שירה, מקהלות, פסטיבלים. דודו פישר! איזה כזה, ענק, לא? מאז הדיסק שלו עם יוסי גרין אני לא מצליח להתאושש. יפה, אז בגן של דודו תצפה בחדש, לא תתאושש בכלל. בעצם סדרה חדשה לילדים, הסדרה הזאת היא כבר ישנה, אבל הדיסק הזה הוא חדש בגן של דודו, והוא מצטלם אלינו בלעדית לסידיש, דודו פישר. הוא חזן אדיר, זמר, שחקן, שר לילדים, אבא, סבא וכוכב גדול. יש לנו את הכבוד לארח את דודו פישר. דודו, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? איך אתה עם כל הקריירה הארוכה שלך, חזן, זמר, שחקן, פתאום ככה הופך להיות בייביסיטר לילדים? תראה, המרגן שלי, נחום בייטל, קיבל קלטת מבחורה בשם אורית וגנפלד, ויום אחד התחשב בדיוק שישבתי שם. ואז הוא אומר, כן, כן, הוא ישמע, מחר יהיה לך תשובה, מחר יהיה... ואז הוא נותן לי את הקלטת, הוא אומר לי, תשמע, בדרך, תכניס את הקלטת, תשמע את השירים, תגיד מה אתה אומר. שמעתי שני שירים, ומיד התקשרתי למשרד ואמרתי לו, נחום, אני רוצה לעשות את זה. עשינו את הקלטת הזאת, ובאמת זה היה מין... אמרתי, חוויה, תשמע, לראות משהו, נעשה משהו לילדים. וההתלהבות הייתה כל כך גדולה, ועד היום ההתלהבות היא כל כך גדולה, כי כל פעם שאנחנו מוצאים קלטת חדשה, וזה חנוכה הייתה 11 במספר, והיום אנחנו עובדים על שבועות, זאת אומרת בשבועות אם ירצה השם תצא קלטת נוספת מספר 12, ותשמע, התגובות שאנחנו מקבלים זה פשוט, חוץ מהתגובות הנזעמות של הורים מסוימים, שאומרים, אתה יודע שהוא אומר דודו לפני שהוא אומר אבא. כשהגענו לשבע אמרנו שבע זה שבת. חייב להיות. ואז שעשינו את מספר 7 שבת, אמרנו, נו, אז בואו נעשה חגים. ואני באמת שמח שהלכנו על הנושא הזה, כי אני חושב שהמון אנשים, דווקא חילוניים, שהילדים שלהם בבתי ספר חילוניים לא מקבלים את החינוך הזה, ואנחנו יודעים הרי את הדור של מטומטמים שגודל כאן במדינה לצערי, תסלח לי שאני משתמש במילה, אבל באמת, אנשים לא יודעים כלום. לא רק, אני לא מדבר רק על דת, אני מדבר על... כלום לא יודעים. יוצאים מבית ספר ואין להם שום מושג. שואלים ילד, מי זה בן גוריון? אומר, זה תעופה. אז דמיין, היום ככה זה, אז הרבה אנשים חילונים התחילו לקנות את הקלטות שלנו, ושהילדים שלהם מקבלים איזשהו מושג שמדליקים נרות בשבת, הם לא רואים את זה הרי בבית, הם לא רואים את זה סבא וסבתא, אז יש להם את הקלטת שמראים להם שמדליקים נרות ועושים קידוש עם יין וחלות, ויש פתאום רואים יש שולחן כזה יפה בשבת, מה פתאום הרי אצלהם בבית אין כלום, וזה גורם לי הרבה הנאה. הנאה הכי גדולה, אבל נגרמת לי מזה שעוצרים אותי רב הרלך בירושלים עם החלוקים הלבנים עם הפסים, ואומרים לי פשוט עם פייס ארוכים כאלה, עם הקלטת שלך זה משהו. סיפרתי לך שהייתי עכשיו בבלינסון וביקרתי ילד בשם רפאל שעבר השתלה, השתילו לו כליה, ונכנסתי ואבא צלצל, אבא התקשר וביקש שאני אבוא לבקר, כי הילד כל כך אוהב את הקלטות, והוא יושב, הקלטות האלה הוא אמר לי, העבירו אותו את הימים הקשים ביותר שלו, את הרגעים הכי קשים, שילד יוצא מניתוח עם כאבים, וילד כזה באמת, ואני נכנס לחדר, ואני מסתכל, הוא רואה את הקלטת שלי, כלומר הוא יושב על קורסה, כבר יושב על קורסה ורואה את הקלטת, ואז הוא ראה אותי ככה, הוא עוד פעם מסתכל לטלוויזיה, ועוד פעם מסתכל עליי, ועוד פעם למחשב, ועוד פעם עליי, פתאום הוא פתח פה גדול וחייך אליי את החיוך הכי מקסים שאני ראיתי. ואני אמרתי באותו רגע שראיתי את החיוך הזה של הילד המסכן הזה, שהוא נאבק על חייו, ממש נאבק על חייו. באותו רגע אמרתי, הכל היה כדאי. היה כדאי לעשות זה רק בשביל לראות את הבזק החיוך הזה של הילד הקטן הזה בן 3, רפאל. וזה נותן המון. מה בעצם התהליך של יצירת השירים לילדים? מה זה, אתם שרים, ואז מגיעים ילדים, וטרקטור, וקופצים, איך זה עובד בעצם? אורית כותבת גם את המילים וגם את הלחן. אנחנו מתכנסים, אני שומע את השירים, עושים את העיבודים, נכנסים לאולפן, מקליטים את השירים, ואז שולחים את הקלטת לגנים, שאנחנו עומדים לצלם שם את השירים, הילדים לומדים את השירים, אנחנו כמובן מקליטים על השירה גם מקהלה מקצועית של ילדים. ואחר כך כשאנחנו באים לצלם, הילדים כבר למעשה מכירים את השירים, כי הילדים שאנחנו מצלמים הם לא ילדים, הם לא שחקנים. הם ילדים רגילים, מגנים רגילים, ואז אנחנו מגיעים לגן, ואז אנחנו מתחילים לצלם.
ואז זה נראה כאילו אותם ילדים שרים, אמנם לא, והאמת היא שהם לא שרים את השירים בקלטת, הילדים שמצולמים מהגנים שאנחנו מצלמים בהם. סיפור הכי ידוע כמעט, זה הסיפור של השבת. דודו פישר ויתר בזכות השבת על מיליוני דולרים, רצו שתופיע בכל העולם, אבל החוזה היה גם בשבת, וויתרת, אמרת לא. בשבילי זה באמת השיא של הקריירה שלי לדעתי, אני אומר את זה תמיד בכל מקום שאני בא אליו, אני אומר כל ההופעות עם המלכת אנגליה, ההופעות עם קלינטון וזה, אני אומר הדבר שהכי עושה לי את זה מבחינת הקריירה שלי זה שקמרון מקינטוש, זה המפיק של עלובי החיים בארצות הברית ולונדון, הסכים לתנאי הזה שאני לא אשחק בשבת, והיה כתוב בברושור, אתה יודע שכל אחד נכנס לתיאטרון, אתה מקבל את הברושור הזה של ההצגה, היה כתוב, היה שם כוכב על יד השם שלי, היה כתוב, דודו פישר will not play Friday night and Saturday matinees because of religious reasons. לקח שנתיים בערך עד שהם החליטו באמת להוציא את השבת מהימים שלי, וזה היה קשה מאוד לביצוע בארצות הברית, בגלל ארגוני השחקנים, איגוד השחקנים, לא הסכים בשום אופן, אלא היו צריכים לקחת שחקן נוסף ראשי. דודו פישר, תודה רבה לך שבאת. כל טוב, להתראות. תשמע, האיש הזה בעל חסד עצום, דודו פישר. כן. כל פעם שאתה רוצה ללכת לישון, או שהאישה צריכה ללכת לישון בבית, אתה שם את דודו פישר. נרדמים. שחשקת בבית. ענק, ענק.